بوسكو بيت الكدور لكرياف بريدا حداد יש כאן עימות ציפייה, ציפייה בינתיים זה לא נראה קרוב קריאף פוסקו מוציא קריאף פרדה משאיר את הכדור הזה לקריאף עכשיו ברוכיאן, אז אולי בתוך הרחבה ברוכיאן מעביר את זה לצד השני כדור יוצא לברוכיאן פרדה מקבל, אז אולי הנימות בין דהן לבין עכשיו הכדור אצל קריאף שי חדד קריאף זוז לפני פרדה בוכיאן קריאף מול דהן דהן ועכשיו הכדור אצל ברוכיאן עם עוד הקבעה אחת אין עוד בלוקיה דברים שבעולם מה קורה אצל אבוקסיס? כן, יוסי אבוקסיס מאוד מאוד בלחץ כל הספסל של בני יהודה מבקשים גם מרפי אבוקסיס כן, יוסי אבוקסיס מאוד מאוד בלחץ כל הספסל של בני יהודה מבקשים גם מרפי דן גדרה לי לנסות להחזיק את הכדור לא לתת לבית"ר ירושלים להשתלט עכשיו הכדור אצל קריאף שי חדד בורח מהגייב בקלות כדור לקריאף נגיעת יד נוספת של שחקן בני יהודה ושוב שמואלביץ' מאוד קרוב והוא לא שורק אני לא חושב שזה נגיעת יד שמחייבת פנדל הפעם ברנדן משאיר את הכדור הזה לפרדה לפרדה ברנדן מנסה להחזיר לפרדה עידן גדרה לי לנסות להחזיק את הכדור לא לתת לבית"ר ירושלים להשתלט על המגרש תכף יהיה חילוף שכן עזריאל יהיה החילוף האחרון של בני יהודה ובינתיים זהו ברוכיאן שלא מצליח להכניס את הכדור קריאף פשוט לא מבין אין שמץ של מנהיגות אף כדור קריאף שמת של מנהיגות, אף שחקן פה לא לוקח מנהיגות, אף אחד לא רוצה להחזיק בכדור, אף אחד לא אומר רגע סטופ, להניע את הכדור, לתת קצת אוויר להגנה, כולם בפאניקה. יש כאן עימות בין דהן לבין קריאף. מה יהיה עם קריאף? כל משחק כרטיס צהוב על שטויות. וקריאף מקבל את ה...